אתם לא מבינים מי בא אלינו לארוחת שישי היום. אברהם בקשמיר. אוי, יבן! אולי תחפפי כבר שבוע, כבר אפשר לתגן לך צ'יפס על הראש. מה זה? מה, את לכל אומרת כן. לא נכון. זה כן, זה כן, זה כן, זה כן, והוא יש, הוא לא, אבל יש בו משהו. מה, התחיל לראות את הסחורה, בטל. תפסיקו להיות חרמניות איפה שאין לזה צורך. תודה. וואו, כן. אני לא מתאים על זה עבודת שחקנים, לא יודעי שיש דבר כזה בכלל. מעיין בטל, מעיין בטל. ואופ. המקום הזה מלא בנחשים. זה לא שאני הכי מפחדת ממנו, ויש אותו פה בטונו. די! איציק, אתה זבל! איזה עומק, כוס עומק, איזה. ניסי מאף על זה. אין. ניסי מאף משחק בקאקי. פחות יש פה מראה. אלוהים ישמור עדיף שלא תהיה. אהוו! מה קורה לך? מה קורה לך? מהמטבח תעשי לי. הנה לי פרח. די כל יום לפות ומים. בואי תעשי לי קצת עיניים. איך הייתה חוויית הכביסה? מהממת. חוויה כל מיני גדולה מהחיים.